מתפרנסים מקיבוץ נדבות. זה לא חדש העניין של קיבוץ נדבות. עוד בתורה כתוב, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. בורא העולם שם דברים כאלה בכל הדורות. הם היו ביחד, עושים צדקה, יושבים ליד הבתי כנסת, היהודי היה אוסף, היהודי היה אוסף, הגרמני היה שותק, שלא יעלו עליו שהוא גוי, לא יודע לדבר. ליד הכנסיות, הגוי אוסף, היהודי מצטנף ומתחלקים, 50-50. יום אחד לפני פסח, היהודי אמר לגרמני, תשמע, עוד מעט מגיע חג הפסח הקדוש הבא עלינו לטובה, זה חג של משפחות. יהיה קשה לבן אדם לקחת את שתינו ביחד. יודע, זה בן פורת יוסף, 20 איש ביחד, הדודים, הסבים, בטח אחד ייקח אותי, אחד ייקח אותך, נחכה מחוץ לבית כנסת. בוא אני אלמד אותך שלא יהיה לך ביזיון קצת העניין של ליל הסדר, שלא תבוא כמו מבול וסתם תעשה פדיחות לעצמך. שאתה גוי ובאת ללכלך להם את השולחן. אמר לו, תשמע, בהתחלה עושים קידוש, אחרי זה רוחץ, נטילה בלי ברכה, קרפץ, אוכלים קצת, משהו קטן, אל תחשוב שזה הסעודה, קרפץ, שלא תאכל הרבה עלים, יש סעודה גדולה. קרפץ, יחץ, אומר לו, זה לא כמו שבת שאתה מתארח אצל אנשים. יש קריאה איזה 40 דקות, תהיה סבלני. טק, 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 אמר לו, אחרי ההגדה, אוכלים. באמת, אחד לקח את היהודי, אחד לקח את הגוי, הגוי עשה צום מהבוקר עד הערב, אמר לו, יש כבשים. ויש את האורז עם הפולים, ויש בשר ראש, שור. לאלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. אמר לו, יש שיגעון של אוכל, יש מאכלים בעדות, עושים אותם פעם בשנה לפסח, זה המתכון. אמר, ישב באמת ברעב, ישב, דפק כוס ראשונה, הביאו יין המערה לשולחן, אטלה, אפ, הרביץ אותו בפנים, ולא נודע כי באו אל קרבנה, תקתק אותו, התחיל לאכול, למנצ'ף, את הירק, דפק מהירק איזה שלוש כזה פין, אתה יודע, לא מסתכלים עליו, התחילו לקרוא את האגדה, מתקדמים, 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 כדי שורחס קרפץ יחץ, מגיד רחצה, אחרי המגיד רחצה, מוציא מצה, נתנו לו שתי כזתות מצה למחמירים. עכשיו הוא אמר, יאללה, זהו, תעודה. הביאו לו מרור של האשכנזים, אחריין המפחיד, כמו ההוא שיש בסושי, הירוק. וסאבי. וסאבי, וואו. חזרת, חזרת. דפקו לו אחד.